אז ערב טוב, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. שמי ברית יעקובי. לפני שנתחיל, I just said that Netta is here, we'll do the translation, so if you need any translation, so just press the globus, and there will be a translation into Arabic. אנחנו נמשיך בעברית, בסדר? אז אם מישהו צריך תרגום או מעדיף תרגום, תלחצו על הסימן של הגלובוס, ונטה המתרגמת שלנו תתרגם אותו. אז תודה רבה שהצטרפתם אלינו בערב הזה, וברוכים וברוכות הבאים. כמו שאמרתי, שמי ברית יעקובי, אני שמחה לפתוח את המפגש השני בסדרת מפגשים שעוסקים בהכרה. אנחנו גם נדבר על מה זה הכרה. סדרת מפגשים שמתקיימת לקראת טקס יום הזיכרון המשותף הישראלי-פלסטיני וטקס יום הנכבה. המפגש של היום הוא בנושא המעניין ולא שגרתי, שהוא הכרה בדת כבסיס לשותפות. ותכף נדבר על מה זה אומר. אנחנו נשמע שני דוברים מאוד מעניינים, שחייה בחה ומיכאל מנקין, אז אני עוד רגע אציג אותם. אבל אני אגיד אולי בהתחלה שדת, אנחנו מדברים על מושגים מאוד ככה גדולים וקונפליקטואליים, דת וזיכרון ולאום, וננסה לשאול על הקשר ביניהם ועל המרחב שבו הדת מביאה הכרה כבסיס לחיים משותפים, ומרחב שבו היא אולי מתנגשת עם זה, וננסה לראות את הפרספקטיבות גם של מיכאל וגם של יאב. אז מיכאל מנקין הוא מנהל את השותפות, זו תוכנית מנהיגות פוליטית יהודית-ערבית, ויחד איתי הוא ממובילי תנועת השמאל האמוני, ושחייה בלחה הוא מייסד בוסטן אברהם, הוא פעיל שלום, מחנך וחוקר התנועה הסופית. בוסטן אברהם זה מיזם חינוכי וקהילתי שפועל להמסת גבולות והסרת מחסומי הפחד והבורות בין אנשים, חברות וקהילות. זה ממש על קצה המזלג, אז תוסיפו וספרו על עצמכם. אז אני רק אגיד שאנחנו מאוד מאוד נשמח גם לשאלות ואמירות שלכם המשתתפים והמשתתפות, אז אתם מוזמנים גם לכתוב בצ'אט וגם אחר כך לשאול, אנחנו נתייחס אליהם בחלק השני של המפגש. אז הכרה. אם מדברים על הכרה, אז אולי אפשר להתחיל עם להכיר במהי הזהות הדתית שלנו. אז אני אשמח לשמוע, מיכאל, אולי נתחיל איתך משהו על הזהות, איפה הזהות הדתית שלך פוגשת אותך, והאם הזהות הדתית שלך היא משפיעה על העשייה הפוליטית שלך, ואולי בייחוד על איך שאתה רואה את המאבק הלאומי, המאבק היהודי-ערבי, הסכסוך, פתרון הסכסוך וכו'. זה שאלות קלות. כן, ככה להתחלה. קודם כל ממש תודה לכל מי שארגנה וארגן את הערב הזה, זה מעניין אותי גם להקשיב בעיקר לדוברים ולשואלים. אני אומר לגבי החיבור שתמיד כאדם דתי, זו שאלה שהיא מתבקשת, זו שאלה גם מאוד מוזרה, כי זה כמו לשאול, זה לא כמו, זה לשאול איך מערכת הערכים שלך משפיעה על הפעילות שלך. וודאי שהמערכת המערכת האתית שלי, או המערכת הזהות שלי, היא מאוד מושפעת מהעולם החינוך הדתי שלי, וגם מהחיים הדתיים שלי, ולכן קשה לי מאוד להצביע על הנקודה המדויקת שבו דווקא המימד הדתי משפיע על החיים הפוליטיים שלי. אני כן אומר שב-20 שנים האחרונות אני עסוק בעיקר, אני בעיקר פעיל פוליטי, עסוק בעיקר במאבק נגד הכיבוש ובניסיון לקדם שוויון אזרחי ולאומי בין פלסטינים ויהודים בישראל. זה מבחינתי זה חלק מהחינוך הדתי שקיבלתי, ומבחינתי, ואני רוצה דווקא להתחיל מהמשפט הזה, שמבחינתי אני חושב שזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה ממני. הרבה פעמים אנחנו בשיחות מהוגנות על דת אנחנו לא מדברים על אלוהים אלא על דת ודת ודת, אבל חשוב לי לומר שאני חושב שהציפייה
בן אדם מאמין, מאמין שהציפייה היא של הקדוש ברוך הוא, שהוא יהיה אדם טוב. ואני יודע שזה נשמע קצת אמורפי, לפחות לשלב זה של השיחה, אבל מבחינתי, כוח עודף וכוח לא תקין, הוא משהו שלא מצופה מיהודים. ויש לנו מסורת ארוכה מאוד של כתיבה שמזהירה מכוח עודף ונרתעת מכוח שהוא לא שלנו ומחומר שאינו שלנו, וההבנה ש עוד סובה, אנחנו סובה מוביל לחטא. כלומר, שאם יש לך יותר מדי, אתה מתחיל להתנהג באופן שהוא לא מוסרי, לא אתי. ומבחינתי, השאלה המעניינת היום ליהודים, היא מה אנחנו עושים עם כל הכוח הזה שצברנו. זו שאלה שהיא קצת חדשה ליהודים, כנראה, אבל נראה לי שהיא השאלה, ולצערי אני מרגיש, מאמין שהרבה דתיים נותנים תשובות לא טובות על השאלה הזו, אבל אני משתדל לתת את התשובות שאני התחנכתי לגביהן. אז מה זה אומר לגבי הסכסוך הישראלי-פלסטיני? אז קודם כל אמרתי, ודאי שיש סכסוך, אבל ודאי שגם אנחנו הצד החזק בסכסוך, והרבה פעמים בהקשר הזהותי, אנחנו מספרים לעצמנו שאנחנו הצד העליון בסכסוך, ואני לא רוצה עליונות על אף אחד. אני לא רוצה היררכיה של עליונות. אני חושב שהדתיות שאני התחנכתי עליה, היא מתנגדת לכל סוג עליונות כזו. ואז זה, לפחות אם אנחנו מתחילים מהשאלות הדתיות, אני חושב שאלה הנקודות הפתיחה שחשובות לי לומר. תודה רבה. שייח יהב, אני אשמח לשמוע איך אתה רואה את הנושא הזה. איפה הזהות הדתית שלך פוגשת את העשייה הפוליטית שלך? איך היא משפיעה על הדרך שבה אתה רואה את הסוגיות האלה? אז קודם כל, סלאם עליכום לכולם. תודה לכל מי שארגן את זה ממש. אני חושב שלפעמים אמירה, משפט, פסוק, לא משנה איך שנקרא לזה, ככה משפיעים עלינו בחיים ועושים שינוי גדול. אז תודה למי שארגן את זה, ואני אשמח כל פעם, כל הזדמנות, אני אשמח להיות שותף בזה. אז תודה. ואני מתנצל שאני שותה קפה, אני ברמדאן, אז עכשיו אכלנו, אז אני סיימתי צום, תפילה, אז אני אשתה קפה באמצע השיחה. ומיכאל, אני רוצה להגיד לך, אשרי האבא שגידל אותך וההורים שגידלו אותך על הערכים האלה, אני מאוד מאוד מעריך את זה. אני קודם כל ממש מסכים לכל מילה שאמרת, ואני חושב שחסר לנו פה בתודעה, בארץ הקודש, אנשי רוח, אנשי דת, שיגידו את האמת. האמת היא, כי הם ככל שאתה לומד אסלאם, יהדות, נצרות, דת, מתקרב לאלוהים, אתה מתקרב לרקות האלוהית, הרחמנות שבו, החמלה שבו, הרצון של קדושה, הרצון של שלום ואחדות, ולא הפרדות ומלחמות ועליונות. ולצערנו הרב, אני אומר לצערי הרב, כאיש דת שסיים תואר ראשון בשני, ושמונה שנים של לימוד לפחות, ואפילו יותר, אבל ככל שהתעמקתי, ככל שהבנתי שהאסלאם הוא דת רכה, ולצערי הרב, רוב השייכים משתמשים בדת כלהפרדות ועליונות, כמו שנקרא. ואללה, אני חושב, לצערי, אני מצטער להגיד את זה, אני חושב שאלוהים עומד במחייך, צוחק עלינו, כמו שאומרים. ואני מאמין שהזהות שלנו, האמיתית שלנו, היא לא יהודית ולא נוצרית ולא מוסלמית, אלא הזהות האמיתית שלנו היא המעשים שלנו. זה הזהות שלנו האמיתית. מה זאת אומרת? סליחה שאני אומר את זה, יש לנו קבוצה של יהודים שמקשיבים, רוב היהודים מאמינים שהם העם הנבחר, אלוהים רק אותם מכבד, אלוהים אותם מקבל, וזה האמונה הפנימית העמוקה בתוכם.
באו הנצרות, אמרו הנוצרים, רגע, הם צוחקו על היהודים, אמרו, אנחנו בני אלוהים, ישו אל, אנחנו העם הקדוש, העם המובחר. באו המוסלמים, אמרו כנל, אני מלמד הרבה מוסלמים, אמרו כנל, אוי, אתם בכלל נכשלתם, אנחנו הדת האחרונה, אותנו רק אלוהים מכבד, ואוהב ומקבל. וזה בדיוק האשליה הכי גדולה היסטורית בעיניי, האמונה שהטעם הנבחר. אלוהים אכן בחר בך לבוא לעולם, אלוהים אכן אוהב אותך, בחר אותך מ-300 מיליון זרע, שנבחרת לבוא לעולם הזה, יכל לבחור את הזרע של ידך ולא היית בא לעולם הזה, וזו מתנה גדולה ותודה לאלוהים, אבל אלוהים אומר בו, הנה, האמונה בינך לבין אלוהים, זה קו עליון, אבל עם האנשים המעשים שלך. והמעשים, אללה, אלוהים, אוהב, אני חושב שהוא מזמין אותנו לאחדות ואהבה ושונות, ולא השוני הוא רק משלים אחד את השני, ולא מביא אותנו לעליונות. אז אני ממש מתפלל ודוחף בעבודתי היום-יום לחזק את אנשי הדת והרוח, כי בארץ הקודש הזאת יש לנו את כל הדתות, וחייבים אנשי הרוח לתעורר, אנשי הדת, לבוא לתהליך ומהלך שמשנה את המציאות שלנו, כי הפוליטיקה היא ממש ממש נכשלה, בוא נגיד, לצערי אני אומר את זה שוב, ויש הזדמנות לאנשי דת לתעורר, להתאחד. סליחה, דיברתי הרבה, אבל אני... לא. אני אתחבר למה שאתם אומרים, כי אתם אומרים דברים מאוד יפים ומשלימים, ואני מניחה שהרבה מהשומעים והשומעות שלנו יכולים להזדהות עם הדברים. ובכל זאת צריך לשים את הפיל שבחדר, לתת עליו את הדעת ולהגיד, נכון שאנחנו מדברים על דת כאיזשהו בסיס לשותפות, אבל מאוד קשה להתכחש לזה שהדת היא גם מרחב של הרבה שנאה. הן במה שהיא מביאה בתוכה, תפיסה פרטיקולרית, הזכרת את העליונות, תפיסת העליונות שחייה בדברים שלך, אבל אני חושבת לא רק בתוך מה שהיא מביאה בעצמה, אלא גם בדרך שבה תופסים אותה. בחברה הישראלית יש הרבה פעמים את התפיסה שככל שאדם הוא פחות דתי, לא משנה מאיזה דת, אז ככל הנראה הוא יהיה יותר יוני, יותר שוחר שלום, יותר פלורליסט. אז אני שואלת שאלה שגם לפעמים שואלים אותי, אבל מעניין אותי איך אתם רואים את זה. איך אתם מבינים את המצב הזה? האם אתם איזו תופעה ייחודית, או שבעצם אולי החברה לגמרי סטתה מהמסלול שלה? אז אולי שחייב נתחיל איתך פעם. אוקיי, קודם כל, אנחנו, מה שנקרא, יש עובדות בשטח. אני מיכאל, אני רוצה להשלים את המשפט שלך שאתה אומר, אנחנו בעליונות, אבל אני גם חושב, שיש המון פחד מתוך העליונות הזאת. התודעה הישראלית היא נמצאת בפחד היום, והיא לא נמצאת בתודעה של נחת וכלילות ואהבה ואחדות. היא נמצאת במקום של מחזיק אנרגיה מאוד חזקה, והוא ממש נשק ועליונות מבחינת כוח. ומבחינתי זה חולשה, אני חייב להגיד את זה. זה בא ממקום של פחד, ממקום של חוסר ודאות. גם התרבות הישראלית, הפלסטינית נמצאת באותו מקום, לצערי הרב. אז מבחינת העובדות, מבחינתי, יש פה מקום שמוכיח שאנשים לא נהנים פה, אנשים לא חיים בטוב פה, אנשים מחפשים למפלט, לאנושי, שיש בו קצת מנוחה, קצת שלום, קצת שכן טוב, קצת אחדות, קצת לטייל כמו בני אדם, כמו חיים במקומות מלא באירופה, אתה מסתובב, אין את המתח הזה שנמצא באוויר. ועובדה שהפוליטיקה, בעיניי, בשביל לפרוס את זה מולנו, יש כישלון גדול של הפוליטיקאים. יש המון שקרים, סליחה שאני אומר את זה, ומניסיון פוליטי הרבה שנים, יש הרבה שקרים. ולצערי, אין פה באמת התבוננות אנושית לכל הרבדים, אלא יש התבוננות לצרכנות, ומה שנקרא הרצון לקחת מה שנכון לי, וזהו. ועל האחר אני מוכן לדרוך ולהמשיך הלאה. והפוליטיקה, מה שעושה לי אישית כבן אדם, מפרידה קודם כל ביני לבין ביני בתוכי, בין השכל לבין הלב, אין לי לב, מה שנקרא, ומפרידה בין העמים. זאת אומרת, אתה מאבד את הזהות שלך האנושית כבן אדם עם לב, כבן אדם שיש בו אמונה פנימית עמוקה, כבן אדם שיש לו רצון לחיות. אתה חייב להיות חכם, הפוליטיקה מזמינה אותך להיות חכם, יודע לשוחח, דבר, להיות סודד,
ללחם, להיות במקום של כל הזמן בווכחנות. והפוליטיקה נשענת על אידיאולוגיות, להפך מהדת. הפוליטיקה בעצם, לפרק את זה קצת לחבילות קטנות, בעצם היא לוקחת רעיונות אידיאולוגיות, כמו ציונות, קומוניזם, כל מיני רעיונות, והיא דגה אותם, מה שנקרא, לשרת אותם, לשרת את הבני אדם, את הצרכים שלהם. אחרי זמן מה, האידיאולוגיה הזאת צדה אותך ואתה משרת אותה. ואתה מאבד את הדרך. עובדה, איבדנו את הדרך. האנשים פה מתחילים להשתולל, גם המנהיגים הפוליטיים. הם איבדו את האנושיות שבהם, ואני חושב, שכחו את הצד גם הישראלי וגם את הפלסטיני. אז מבחינתי, כאנשים, אנחנו חייבים להתעורר, ולראות שיש פה כישלון. לא, לא, לא נורא שנחשל, זה בסדר. אבל לעשות שנמשיך להיות בכישלון. מבחינתי, אני אומר, אם אני מסתכל על הדת האסלאמית במיוחד, אני מבין קצת באסלאם, לא מבין ביהדות, לצערי הרב, אני מתנצל ולא בנצרות, יש כל כך הרבה רכות בתוך האסלאם, ואנשים משתמשים בדת בצורה לא נכונה. עובדה קיימת הייתה, אני לא יודע אם אתם יודעים, במאות שנים הייתה פעילות משותפת, רחבה, ענפה בין האסלאם ליהדות. אז התור הזהב של היהדות תחת השלטון של האסלאם בספרד, עם הרמב״ם, פעלו ביחד, למדו ביחד, הבינו שהם מאוחדים לעבוד את אלוהים ביחד. ואין אדם מעליון מהשני, או אין דת טובה מאחר. להפך, הם ביחד הלכו ואיחדו כוחות ולמדו אחד מהשני. ואני חושב, אם זה קרה לפני מאות שנים, אז הם היו יותר חכמים מאיתנו, אנחנו יכולים לחזור להיות במקום הזה. וזו הזמנה שלי, אני חושב שהגיע הזמן שתבוא דור חדש, דווקא דור שילמד באמת את היהדות, שבאמת יהיו יהודים. לא ישתמשו ביהדות בתור יהודית פוליטית, מה שנקרא, היהדות, לפי הידיעה שלי מעטה, זה דת רכה, דת של אהבה, דת של אחדות, ואני חושב שגם מוסלמים צריכים להתעורר למקום הזה, ובאסלאם אין סוף פסוקים, אין סוף פסוקים שמזמינים אותנו להיות להתאחד. למשל, יש פסוק שאומר, בסם אללה הרחמן הרחים, יא איוהן נאס, אינה חלקנקום מן דקר אינסה, וג'עלנקום שעובן וקבאילה, לתערפו, אינה אקרמקום עינד אללה אתקעקום. אילון אומר בקוראן, הוי אנשים, הוא לא אמר מוסלמים, הוא לא אמר יהודים, לא אמר מאמינים, לא נוצרים, אנשים. אמר, בראתי אתכם מזכר ונקבה, עשיתי ממכם שבטים ועמים, שתכירו. שתכירו, מה זה שתכירו? שלא תלחמו קודם כל. שתכירו סימן שאני, בשביל להכיר אותך, אני צריך ללמוד ממך. ואתה מלמד אותי, חסר לי משהו, שאני אלמד ממך. וכך אני אשלם, שאני אדע מי אתה, ואנחנו משלימים אחד את השני. המון פסוקים. לצערי, גם באסלאם היום מודעת מאוד פוליטית, איבדה את הכיוון הרוחני שלה, איבדה את המהות שלה, והפכנו לדת שהיא מאוד, מה שנקרא, פוליטית, אינטרס מסוים, ובגלל זה אין הנאה, אין לימוד, אין גילוי באסלאם, אין העשרות, לצערי הרב. תודה רבה, זה מאוד מעניין, וגם גורם לחשוב על השאלה האם אפשר לנתק בכלל דת בעולם המודרני מפוליטיקה, האם אפשר לנתק דת מהמופע הנוכחי שלה, או מה זה בעצם הדת המקורית. אז אני מעלה פה כל מיני מחשבות שעלו לי תוך כדי הדברים, אבל בהחלט מעורר השראה. מיכאל, נשמח לשמוע אותך. כן, אני ככה חשבתי הרבה על השאלה, וגם הקשבתי תוך כדי לדברים של יאב, ואני אגיד אולי כמה מחשבות לא מסודרות, אבל כן קצת אולי הוספות, אולי בקצה, אני לא יודע, אולי מחלוקות, אולי לא, אבל בכל זאת כמה דברים שחשוב לי להגיד. ראשית, אני לא נאיבי, ובוודאי ובצער רב מאוד, כשהיום אנחנו עוצמים את העיניים ואנחנו רוצים, מבקשים מאיתנו לדמיין איש דתי יהודי, אנחנו מדמיינים אדם אגרסיבי. ואני שייך לזרם האורתודוקסי, אני בתוך הקהילה הזו, וזה מאוד מעציב וזה מאוד קשה, אבל זה משהו שצריך דווקא כאדם דתי להיות ביקורתי מאוד, לשאול איך הדבר הזה התפתח. אבל לפני שאני אומר על איך הדבר הזה יתפתח, אני מקווה בביקורת עצמית, גם ראוי לזכור שהפרדיגמה הזאת, כאילו
החילון היהודי הישראלי הציוני הוא רך והומניסטי יותר, והדת היא הקשה יותר, גם קצת מתעלמת מהעובדה ואנחנו בערב שעוסק בזה, שהנכבה וגם מהלכי הגירוש לפני, ודאי מהלכי חוסר החזרת הפליטים אחרי, וגם הכניסה של צהל לשטחים הכבושים ב-1967, וגם עד היום הפעולות האלה מנוהלות על ידי מדינה חילונית, ומי שיזם ומי שירגן את המופעים האלה, ודאי בראשיתם, הם לא רק אנשים שאינם אנשי דת, אלא אנשים שייצרו את התפיסות האלה כנגד העולם הדתי היהודי, שהם חשבו שהוא עולם שמשמר אותם בגלות. ואני חושב, ודאי שנדרש על כולנו הם להיות הם ביקורתיים כלפי עמדות דתיות שמובילות לאלימות, ואני אדבר על כך עוד שנייה, אבל גם נדרש כנות לגבי העובדה שהנזק הרב ביותר לבני אדם, ובהקשר שלנו לפלסטינים, נעשה כחלק מתהליך של חילון של העם שלנו. וזה משהו שדתיים צריכים לחשוב עליו, וגם חילונים שוחרי שלום צריכים לחשוב עליו. כלומר, יכול להיות שיש לנו טקסטים מאוד אלימים, אבל פעולות מאוד אלימות, גירוש, נישול, שיעבוד, שליטה, דיכוי, אילו חלק משפה של כוח, שהוא לא, הוא לא שייך בהכרח לעולם של דתי, אלא שייך לעולם של אנשים בעלי כוח. ובכל זאת, אני חושב שלא יהיה נכון לומר שכל הטקסטים היהודים ההיסטוריים שלנו הם טקסטים ששום שוחרי שלום ושוויון. יש לנו בעולם, בספרים שאני קורא ואני אוהב, הרבה דברים שקשה לי לקרוא, כלפי הרבה אוכלוסיות, כלפי לא מאמינים, כלפי נשים, כלפי הרבה קבוצות. יש טקסטים שקשה לי איתם, ואני חושב שאני נדרש להתעמת איתם ולהתמודד איתם, ולא רק להגיד אני אבחר את הפסוקים שאני אוהב, והם יבחרו את הפסוקים שהם אוהבים, אלא להתמודד עם הפסוקים שאני לא אוהב. ובהקשר של הערב הזה, ודאי שיש הרבה חשש, סקפטיות, הרבה פעמים כעס, פנטזיות נקמה בהיסטוריה ובמסורת היהודית. ואני נדרש להתמודד עם איך אני קורא את הטקסטים האלה. ואני בוחר לקרוא אותם בתוך ההקשר שבו הם נכתבו, ולהגיד שאני קורא את מגילת אסתר שמדברת על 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 ה על הטבח בסופו של דבר שיהודים ביצעו באיראנים בסוף המגילה, לזכור שני דברים. אחד, שזה סיפור פנטזיה, אני אומר כאדם מאמין אורתודוקסי, זה סיפור שלא קרה, אבל סיפור שהוא משקף פנטזיה של עם, של העם שלי שהיה תחת דיכוי. ואז אני נדרש לשאול איך אני קורא את הפנטזיה שלי של העם שתחת דיכוי. אני חושב שהאחי הדתיים הימנים קוראים את הפרשנות הישראלית היום כאישור לממש פנטזיה של נקמה, ואני קורא את המסורת שלי כדרישה להקשיב לשפה של האדם תחת דיכוי ולהבין אותו. ושתי אלה פרשנויות לגיטימיות באותו מידה, ושתי אלה פרשנויות, אבל בהקשר שלנו, היות ואני מיעוט והדתיים הימנים הם רוב, זה לא אומר שהפרשנות הדתית הימנית היא יותר טבעית מהפרשנות הדתית השמאלית.
הפרשנות הדתית הימנית היא כיום יותר פופולרית, כי אנשים בעלי כוח לא אוהבים להיפטר מהכוח שיש להם. זה נכון לגבי דתיים, וזה נכון לגבי חילונים. אבל אני חושב ש... לי לפחות, באיך שאני התחנכתי, דתי שמסתובב עם נשק זה הרבה יותר קשה להסביר מבחינה הלכתית מדתי שמסתובב בלי, ודאי בתוך מקומות קדושים כמו בתי כנסת וכן הלאה. ואני מסתכל על הצדקות העליוניות של דתיים מסוימים בהקשר הזה, ואני לא מקבל את ההצדקות האלה. אבל אני לא רוצה להתעלם מהמימדים המסוכנים יותר במסורת שלנו, כי הם חלק מהמסורת שלנו, וחשוב לי להיות בתוכם. ובכל זאת, אולי משפט אחרון בהקשר של של התמודדות עם העובדה שהדתיים היום היהודים הם הסמל גם של הדיכוי של הפלסטינים בראש ובראשונה, הדיכוי של הפלסטינים הן ב-67 והן ב-48, אבל גם דיכוי מסוג אחר, יותר ויותר מדובר בחברה שמקדמת כלכלה נאו-קפיטליסטית ושמקדמת הרבה מאוד מופעים של עליונות מסוגים שונים ושל כפייה מסוגים שונים. מבחינתי זהו הוכחה לסכנה הכרוכה בשילוב של העולם הדתי עם עולם המדינה. כלומר, יותר ממה שהדתיים הם משפיעים לרעה על מדינת ישראל, הדת שלנו מושפעת לרעה מהשיתוף שלה בתוך מופעי הכוח המדינתיים הישראלים. אם החילונים מדברים היום בצדק הרבה פעמים על הדתה, אני מאוד פוחד מההלאמה של הדת. וכאן נראה לי אני מתחבר מאוד למה שיאב אמר לפניי, שהשילוב מהסוג הזה עם הפוליטי הוא שילוב מאוד מסוכן, שהדת הופכת להיות כלי של בעלי שררה ובעלי כוח. ולכן לא מדובר פה מבחינתי על בעיה שהיא דתית בהכרח או בעיה שהיא חילונית בהכרח, היא בעיה של כוח בהכרח. ולחילונים שהם הרבה, יש חילונים שהם הרבה יותר מוסריים ממני, והשפה ההומניסטית שלהם מאפשרת להם להילחם בעד שוויון, והשפה שלי היא שפה דתית והיא מחייבת אותי להילחם בעד שוויון, ובסוף זה הכל שפות שונות לדבר על על כמו שנאמר על הלב ועל הנשמה ועל השכל, אבל הם הכל כבר שלב ב'. השפה שלי היא שפה המסורתית של אמותיי ואבותיי, ואני מבין שיש הומניסטים חילונים לידי ומוסלמים לידי שאני יכול לקבל מהם הרבה מאוד השראה, וזה נאמר פה, אבל שווה גם להגיד בהקשר הזה, ברית, אני ואת לומדים באירועים אחרים, אנחנו לומדים ספרות מוסר. הרבה מהספרות המוסר שלנו השפעה ישירה מאוד בשיחה ודיאלוג תוך כדי עם פלגים סופים בימי הביניים, אם זה בחיי בן פקודה בחובת הלבבות, ואברהם בן הרמב״ם בהקשר של מספיק לעובדי השם, מקובלי צפת במאה ה-16, כל מיני דמויות שהיו מאוד מחוברים וקשורים לאיך הם תפיסות סביב העולם שלהם מדברות על איך להיות בן אדם מאמין יותר, קדוש יותר, חסיד יותר וכן הלאה. תודה רבה, ממש מעניין לראות את הזוויות השונות שאתם מדברים מהם, שהם גם מלאי ביקורת אבל גם מלאי חמלה, גם על הדת וגם על המציאות הנוכחית. אני שוב מזכירה שאתם השומעים שלנו ממש מוזמנים להיות חלק ומוזמנות ולכתוב דברים שעולים לכם או מחשבות או שאלות, ואנחנו ממש נשמח לשמוע אותם ממש תכף, אז אתם מוזמנים לכתוב את זה בצ'אט. אולי שאלה אחת לפני האחרונה, כי חשבתי קצת על זיכרון, וזיכרון ולפחות הדרך לזכור
היא מאוד שונה בין דתות, והיא מאוד שונה בין איך שמדינות זוכרות, לאיך שדתות זוכרות, לאיך שאינדיבידואלים זוכרים, הדרך שבה מתעצב זיכרון בהוויה הקולקטיבית שלנו. אנחנו במוצאי יום הזיכרון לשואה, ואנחנו לקראת ימים מורכבים וקשים, טקס הזיכרון המשותף, טקס הנכבה. אז אני רוצה אולי לשאול אתכם, מה המשמעות של זיכרון עבורכם, ואולי איך אתם זוכרים, גם בימים האלה וגם אולי בכלל, אם יש משמעות בכלל דתית למושג הזיכרון. אני מגיעה מהציונות הדתית, מאוד קשה לי להפריד בין הימים הלאומיים היהודיים לבין הדת היהודית, כי זה הפך להיות איזה מיקס שממש קשה אפילו להבין מהו דתי ומהו לאומי. ולקח לי הרבה זמן לייצר את ההפרדה הזו, לא בטוחה שבכלל היא קיימת. אז אני רוצה לשאול קצת אתכם איפה זה פוגש אתכם, אז שחייה, אולי נתחיל איתך. תודה קודם כל. אז בעצם המילה הזיכרון היא בכלל, כל ספרי הקודש אנחנו קוראים להם זיקר בערבית, זיקר. זיקר לזכור, אללה מביא לנו כל התודעה של העבר, של הנביאים, של הקדושים, של האוליה, ידידי אלוהים, מכל הלכות, ככה לפחות בקוראן, הם באים להזכיר לנו דברים שהם חוו או למדו, אם זה דברים טובים או פחות טובים, ללמוד מהם, בא להזכיר לנו. מה זה להזכיר מבחינתי? זה קרה בתוכי, אבל אני שכחתי ואני בא לזכור את זה עכשיו. זאת אומרת, אם אני אומר זיקר, זיכרון, זאת אומרת, זה קרה ואני מודע לו, וזה לא משהו חדש בשבילי, אלא אני שוב מנסה לזכור את זה, אוקיי? זה בפשט, כאילו, מה שנקרא. עכשיו, אני אתייחס ליום השואה מבחינתי, בתור ילד, בתור בן אדם שגדל פה ביפו, לא התייחסתי באמת ליום השואה. רוב הערבים בתוכם לא מבינים מה זה יום השואה. מבחינתם עוד יום, כמו שקרה, לא משנה, ברואנדה אסון, אוקיי, נהרגו 2 מיליון איש. אז מצד שני, חלק אומרים, אז מה, אם קרה להם אסון, הם השליחו את זה על הפלסטינים. אני מבחינתי אישית, אני מדבר מבחינה אישית, הלכתי לברקנאו ואושוויץ לבדוק את הנושא הזה. לקחתי קבוצות של פלסטינים וישראלים, הייתי שם כל פעם בערך 10 ימים. לקחתי קבוצות נוער דווקא. והיינו שם, חקרנו, למדנו, ולא מתוך אינפורמציה שנתנו לנו, מה קרה פה. כי אם אתה נותן לי אינפורמציה על מה שקרה, אני רק אפתח שנאה לצד אחד וחמלה לצד שני. זה לא הייתה המטרה. המטרה מהביקור שהייתה שם, אלא לא לחזור על הדברים האלה כבני אדם. זה מאוד חשוב להגיד את זה. הרבה אנשים, השואה בשבילהם זה עוד כלי לעלות עליו בצד הקורבני שבי, ואני משתמש בו לאחז שאני לא יהיה לי עוד פעם שואה, אז מותר לי לתחון אחר, לתבוש אחר, לזיק לאחר, ואני המסכן ואני הקורבן. אני אומר, אוקיי, זה בעבר, זוכרים את זה, אבל בואו נתקדם קדימה, לא צריך לתקע בעבר, ואנחנו שני עמים, סליחה שאני אומר את זה, שנלחמים על הקורבנות. העם הפלסטיני, הישראלי אומר, אנחנו השואה, אנחנו העם המסכן, היום. קרה לנו, הפלסטינים אומרים, אתם מסכנים? אנחנו עוד יותר מסכנים, אנחנו נלחמים יותר מסכן. אנחנו בכיבוש ואנחנו ממש בתחרות בקורבנות. וזה מבחינתי, זה בעצם מביא לכישלון של הזיכרון. הזיכרון הוא לזכור, לא לעשות את זה שוב. ראית, חווית, הבנת, לא לחזור על הטעות הזאת. כבני אדם, לא משנה למי זה קרה. קרה ליהודים, בהחלט שזה אסון. ומי שלא מבין את זה, לא מבין. זה לא אנושי, מבחינה תודעתית, אי אפשר להכיל את זה. הרי מה שאנחנו עשינו, שאני באושוויץ, שאנחנו את הנוער, לא דיברנו אינפורמציה. ישבנו, נגיד, איפה שהיה מיון, ישבנו שם 6 שעות, בלי דיבורים. 50 או 60 בני אדם. אחרי זה 60 שעות קראנו שמות של המשפחות שנכחידו, מה שנקרא, אוקיי? אחרי זה ישנו לילה שלם בתא הגזים, ישנו. חווינו את זה. אחרי זה לילה אחר, איפה שהיה כל מיני לילות, העברנו 10 ימים שם בשביל לחוות את זה. אתה יוצא משם עם מה שנקרא, אי אפשר להכיל את זה יותר, אתה לא מוכן לפגוע באחרים. והשתמשנו בדבר הזה למה לעלות משם, לא לרדת. לא להשתמש בזה כקורבן, עוד פעם אני אומר את זה. אז בקיצור, מבחינתי זיכרון, אנחנו זוכרים,
את הדברים הטובים, להעיר אותנו, להעיר אותנו, להנות, ללמוד מאחר, או דברים קשים, לא לחזור על זה. וללמוד מהטעות, מה שנקרא. אז מבחינתי, כל החיים האלה הם זיקר. אללה כל הזמן מזכיר לנו, כל התודעה הזאת נמצאת בתוכנו. ואני מאמין שיבוא דור חדש, אינשאללה, אני אומר, אוקיי, הוא יבין שהשואה היא הייתה, והוא רוצה להיפרד ממנה, מה שנקרא. מה זה להיפרד? להיפרד מזה בצורה טובה. לצערי הרב, אני רוצה להוסיף משהו מאוד חשוב. אנחנו גם בשואה כרגע, שואה אנושית בעיניי. זה שיש כיבוש, זה שיש שולט ונשלט, זה שיש אלימות, זה שיש אנשים בבית סוהר גדול, כמו בעזה, זה שיש חיילים מסכנים שמשתמשים בהם, בעיניי זה אסון בעיניי. זה מבחינתי, סליחה שאני אומר, זה שואה. אנשים שכחו את הלב שלהם. אלוהים ברא אותנו עם לב. אלוהים שם בנו את הלב, זה המצפן שלנו. זה הדבר הכי טהור, הכי נקי. ואם אנחנו נאבד את הלב, איבדנו את האנושיות. לא משנה אם אתה חי או מת. הרבה אנשים חיים שהם מתים בעצם, מהלכים מתים. וזה האסון הגדול שקורה בארץ הקודש, שאלוהים שלח פה נביאים, התאחדו, לפי האסלאם לפחות, הנביאים התפללו ביחד, מעל מסגד אל-אקסא, במהר מוריה. הם ישבו והתפללו, ואנחנו היום נלחמים. ואני חושב שאנחנו איבדנו את האנושיות שבנו, ולכן, בגלל זה אני אומר, הזהות שלנו האמיתית היא המעשים שלנו, ואני חוזר לשם, הזיכרון מבחינתי, זה מתנה ללמוד ממנה. כאילו, מה אנחנו רוצים? נחזור לזה? היינו רוצים לחוב את הכאב הזה שוב? לא. ומי שחווה את זה, אסור לו שיעשה את זה לאחרים. אז אני אומר גם, הגיע הזמן שיהיה דור חדש להתעורר, ללמוד, מה שנקרא. אנחנו בכל מתפתחים, חוץ מזה, העולם כל כך דינמי ומהיר ומתפתח, כמו שאמרת, בעולם, איך אמרת, המודרני. אז גם פה צריך ללמוד מזה ולהתקדם. אני שוב מתנצל, ערכתי. להפך, אל תתנצל. הדברים שלך מאוד מעניינים ומעוררי השראה, והזכירו לי ככה אמירה שמיוחסת לרבי מצאנז, ששורד שואה בעצמו, שאיבד 11 מילדיו, נדמה לי, בשואה, והתלמידים שלו שאלו אותו, אני לא יודעת אם זה באמת קרה, כן? זו אמירה שמיוחסת לו והיא יפה בעיניי. והתלמידים שלו שואלים אותו, מה יכול להיות יותר גרוע ממה שקרה ליהודים בשואה? והתשובה של הרבי מצאנז הייתה, יותר גרוע ממה שקרה לנו בשואה, הייתה להיות הנאצים. וזה ככה אמירה שאני חושבת שהיא מלווה, בלי השוואות, היא מאוד מלווה אותי, ושמעתי אותה בדברים שלך. מיכאל, איך אתה רואה את עניין הזיכרון? איך אתה זוכר? איך הפרספקטיבה הדתית שלך זוכרת? אז קודם כל, גם הדת היהודית היא, אני חושב, מאוד אובססיבית לגבי זיכרון, ובעיקר הפחד משכחה. שכחה נתפסת כתחילת החטא, וכן, כל העזרות של בני ישראל במדבר, הם שהם ישכחו את המגע שלהם עם אלוהים. אנחנו שמים מזוזות בבית כדי לזכור, אנחנו שמים ציצית כדי לזכור, אנחנו אומרים שמע ישראל פעמיים ביום כדי לזכור. כל הזמן יש איזשהו עומס של תזכורת, ונראה לי שיש איזושהי חרדת שכחה מאוד אנושית, שהיא מאוד מפחידה היסטורית וגם היום את אנשי הדת שלנו. שמינים לרגע אתה לא שם לב, אתה יכול להידרדר לתוך מקום שבו אתה לא מבין את ההיררכיות הנכונות בעולם, וההיררכיות האלה הם שהם אלוהים מעלינו, כן? אז הכיפה על הראש בשביל זיכרון, אז הכל מאוד מאוד בפוקוס על זיכרון. אני חושב שבהקשר בהקשר הישראלי גם אפשר לראות את הסכנות בזיכרון. אני חושב שהזיכרון, קודם כל, ודאי שבהקשר של אירועי הזיכרון, גם היהודים וגם הפלסטינים והנכבה, לא מדובר על אירועים שמאחורינו, אלה אירועים שהם עדיין בהתרחשות, והרבה פעמים לשים אותם בפוזיציה של זיכרון, זה להתנהל כאילו שהאירועים האלה עברו, ועל כך אני חושב שצריך מאוד
להיזהר מהשכחה הזאת, דווקא מהשכחה ש... ש... שנישול עדיין מתרחש. אני אומר, אני מדבר כיהודי, חשוב לי לדבר כיהודי דווקא לאחיי וחבריי הפלסטינים פה ב... בשיחה, שלא רואים את אירועי ה... לא חווים את אירועי הנישול כאירועים שהיו, אלא כאירועים שקיימים, ולהיות חלק מההבנה הזאת. וגם בהקשר של היום שאנחנו יוצאים ממנו, ביום השואה, אני בא, בהקשר הזה אני בא מרקע שהוא יותר מהעולם החרדי, סבא שלי היה ניצול שואה, הוא לא ציין האמת את יום השואה היום, הוא ציין אותו בעשרה בטבת, שהוא היום שיותר נוח נראה לי לדתיים מהסוג הזה לציין. אני לא חושב שהוא, דווקא בגלל שהוא חשש מגבורה, אלא פשוט זה מה שהוא, זה מה שהוא האמין. אז אני אז היום הזה תמיד מוזר לי דווקא בגלל שהם, בגלל שאני רגיל לציין אותו בהקשר אחר. זה דווקא אני אומר בשיחה כאילו מולך ברית, אבל בהקשר הוא איתך. אבל כן אני אומר אולי דבר אחרון לגבי זיכרון, שאני חושב שאצלנו, נראה לי אצל כל הדתיים, העולם האתי והמוסרי שלנו נבנה על ידי זיכרון, במובן הזה שאנחנו כל הזמן מציירים דמויות מהעבר שלנו ואנחנו מנסים לחקות אותם. אז אנחנו מנסים לחכות נביאים, אנחנו מנסים לחכות צדיקים, אנחנו מנסים לחכות כל מיני אנשים ש, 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 שחיו, אנחנו מנסים לחכות את סבא וסבתא שלנו. אנחנו, זה, ככה, זו התודעה, התודעה האתית של האדם הדתי, אני חושב, בנויה גם הרבה על לנסות לחפש דמויות מעברו ולנסות לחכות אותם. ומבחינתי, אומרים את זה בהקשר הישראלי הרבה פעמים לשלילה, אבל אני אומר את זה לחיוב, העבר ובהרבה מובנים ההווה הגלותי שלנו, ההיסטוריה הגלותית שלנו היא היסטוריה שאני מאוד רוצה לחכות את האתיקה שבה, את כפיפות הקומה שבה, את הפחד מגאווה שבה, את הפחד מעליונות שבה, את האמפתיה שבה וכן הלאה. אז הזיכרון הוא לא רק זיכרון של אירועים, אלא זיכרון של אנשים שאנחנו אמורים לחכות אותם, כן, אנחנו אומרים כל יום שמע אבי מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך, שאנחנו צריכים כל הזמן לעסוק בלימוד בלימוד מההורים שלנו ומהסבים וסבתות שלנו ולנסות לחכות אותם, ודווקא להתייחס לצעירים באולי קצת יותר סקפטיות, ולהתייחס למבוגרים ולעבר שלנו ביותר ניסיון לחכות וחיקוי. אז זה מה שיש לי להגיד, אני חושב בעיקר בהקשר של זיכרון, ובוודאי לקראת השבוע הבא לזכור שהזיכרון הזה הוא עדיין גם לא, אנחנו עדיין בתוכו, גם בהקשר הפוליטי והרבה פעמים גם בהקשר המשפחתי הישיר, שלא מדובר פה באירועי עבר אלא באירועי הווה. כן. תודה. אני יכול להוסיף משהו רק? בטח. אנחנו כארגון שגם כפעילות פלסטינית ישראלית, שנייה בבקשה. שוקר. ביולטי, זה כיף. כארגון פלסטין-ישראלי, אנחנו עושים הרבה זיקר. זיקר זה תפילה משותפת של יהודים, מוסלמים ונוצרים, שייכים ורמבנים, שאנחנו עושים שירה מקודשת לזכור את אלוהים, קודם כל, את הנביאים, את האהבה, את האנושיות, את המטרה, למה באנו לעולם הזה, לזכור את זה. כי הרבה פעמים אנחנו שכחים, לצערי הרב, תמיד אני מספר סיפור שכולם חושבים שהאדמה הזאת היא שלנו, לצערי הרב. יש סיפור ששני אנשים רבו, בני דודים על האדמה, כמו ערבים פלסטינים ישראלים, נקרא לזה ככה.
או אחים, בוא נקרא, לא משנה, לבוא על האדמה, הראשון אמר האדמה שלי, השני אמר האדמה שלי, אני ארוג אותך, אני לפניך, ככה כתוב בתורה, ככה אנחנו רבים, עבר לידם איש חכם, אמרו לו תפתור את הבעיה לפני שנהרוג אחד את השני. הראשון אמר תקשיב לי, אני האמת, השני אמר לו תקשיב לי, אני האמת. אמר אין בעיה, איש החכם, אני אקשיב לשניכם, אבל אני גם רוצה להקשיב גם לאדמה, כי היא בריאה של אלוהים גם, אלוהים ברא אותה, היא כל כך צנועה, האדמה משרת אותנו. הוא איתה את האוזן והקשיב לאדמה ופתאום התפקע מצחוק. אמרו לו, מה אתה משוגע? למה אתה צוחק? אנחנו כמעט הורגים אחד את השני, האדמה שלי, האדמה שלי, השני אומר, כל אחד אומר האדמה שלי. האיש החכם אמר, האדמה אומרת שניכם שלי. ואנחנו הרבה פעמים שוכחים את לזכור את זה בכלל, כי האדמה היא לא שלנו. אנחנו נלחמים עליה ורבים עליה ועל שליטה פה. אנחנו הולכים כאן. ואת זה אנחנו עושים שירה מקודשת, לזכור שאנחנו פה כמה שיותר לשחרר, כמה שיותר ליהנות מהשפע שקיים פה, וגם לזכור להיות בהודיה, להיות במקום שוואלה, יש לנו פה הזדמנות דווקא ללמוד אחד מהשני. אז אנחנו עושים הרבה שירה, אנחנו אולי יום אחד נזמין אתכם לאירועים כאלה, זה מאוד מעניין. זה זיכר, זה זיכר. כן. תודה רבה. אנחנו עוד נסגור את כל מה שפתחנו, אבל באמת לפני זה אני אשמח לשמוע קצת מהמשתתפות והמשתתפים בקהל. אז אם תרצו לדבר, אז או שתרימו את היד או שתכתבו לנו בצ'אט, אז שחר ועדי כתבה כאן שאלה שתכף נקריא, אז אולי תורידו את שחר ממיוט ו... אז אני אספר שבתואר הראשון שלי עשיתי מחקר עם רכזי הדרכה בבני עקיבא, שזו תנועת נוער של הציונות הדתית, ושם נפל לי איזשהו אסימון בנוגע לשפה. מתישהו הפסקנו את ההקלטה והתחלנו לדבר על הכיבוש, אני ואחד הרכזים, והבנתי שבשפה של זכויות אדם ודמוקרטיה, אני פשוט לא מדברת איתו. באתי קצת חמושה בלייבוביץ', אז כן התנהל שם איזשהו שיח, אבל מאז זה משהו שנשאר איתי במחשבות. זאת אומרת, במידה ואני רוצה לנהל שיחה, אני מאוד רגילה לקהל חילוני, גם אם הוא ימני או מרכז, או כחלק מהעבודה, אני יודעת כל מיני כלים ושפות לדבר בהם, אבל מרגיש לי כשזה מגיע לאמונה, אני קצת חסרה, לא באמונה, אבל חסרה בטרמינולוגיה היהודית, או בכלל בשאלה האם יש שם את האפשרות לדבר, כשאולי מדובר בשתי שפות קצת שונות, השפה של ההומוניזם והזכויות אל מול השפה הדתית. אז כמובן שאני באה מהמקום היהודי, אבל אשמח לשמוע את שניכם, כי בטוח אתם מכירים את הנושא. תודה, ממש מעניינת, כן. קודם כל אני אומר שלי לפעמים מאוד קשה לדבר עם חילונים. נגיד אני מגיע להפגנה בשייח ג'ראח, מאוד מוזר לי שחילונים שם. אני יודע שאולי זה נשמע מוזר, אבל זה תמיד מוזר לי שחילוני שעבר חינוך ציוני ממלכתי מוצא את עצמו נאבק בכיבוש. אבל בכל זאת אני, תדעת, יש אנשים שעוברים כל מיני תהליכים וכל מיני מהלכים, ומשתנים. אני חושב שבהקשר של... אמרתי מקודם, אני באמת מאמין בזה, ששפה דתית ושפה חילונית הם שכבה של שפה שהיא כאילו מסתירה את משהו שהוא עמוק יותר מזה, וזה כאילו הנפש של הבן אדם. ולכן אני חושב שצריך לדבר ברובד הזה. אני חושב כאילו אני כדתי מאוד לא כאילו נראה לי כל דתיים, בגלל שזה מחבש כל כך עמוס בתרבויות קטנות, אנחנו מזהים חוסר אותנטיות מקילומטר. אז לנסות לדבר איתי בפסוק, כאילו שזה ישכנע אותי קצת יותר, בגלל שאני אדם שמאמין, אם זה לא טבעי לבן אדם שמדבר, תמיד מרגיש לי קצת מוזר. ואני אוהב לדבר עם חילונים הומניסטים על ההומניסטיות שלהם, ואני אוהב לדבר עם מוסלמים או נוצרים שמדברים מתוך הפוזיציה שלהם, וזה נראה לי דרך הרבה יותר נוחה לדבר מאשר לנסות להגיד,
ומרגישים את זה הרבה דווקא מתוך זירות שמאליות יהודיות, שאומרים, אבל כתוב בתורה לא תגנוב, אבל כתוב בתורה זה, ואם זה בא מבן אדם שלא מרגיש שהטקסטים האלה מחייבים אותו, אז אני מרגיש שזו שיחה שהיא מאוד לא מועילה לשני הצדדים. בן אדם צריך לדבר מתוך הפוזיציה שהוא מאמין בה, ואני חושב שמתוך, לא לנסות להפיין את, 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 את השפה של הבן אדם מולו, ולנסות להתחקות אחריו. אני לא רוצה לדבר עם, עם, עם שותף מוסלמי דרך שפה מוסלמית, כי אולי זה ישכנע אותו משהו. אני רוצה לדבר בשפה שלי, ולהקשיב לשפה שלו מתוך ענווה, וככה אולי לייצר, נראה לי שיח יותר, כן. ובהקשר הזה גם שווה להגיד, אני לא, ודאי שכולם צריכים לדבר עם כולם, אבל אני מאוד לא מאמין שהאתגר שלנו הוא אתגר על שכנוע ואחדות. האתגר שלי הוא אתגר על ניסיון לתקן עיוות כוח. אני לא רוצה לשתף פעולה עם צד שני אם התנאים החומריים שלנו יישארו כמו שהם. אין לי מה לעשות שלום כביכול עם פלסטיני תחת כיבוש כשהמגף שלי עדיין על צווארו, ואין לי מה לעשות שלום עם הימני המתנחל כשהוא עדיין מתנחל. מה שחשוב לי זה לשנות את מאזן הכוחות הבלתי מוסרי שנמצא בתוך המרחב שבו אנחנו חיים. והדיאלוג הוא כלי לטובת זה, הוא לא כלי נראה לי שחשוב בפני עצמו. זה כמה מחשבות בהקשרים האלה. יאב, יש לך אולי דווקא איזו פרספקטיבה שלך על הדבר הזה, או... רגע. נוריד אותך ממיוט. אוקיי, סליחה. אני חושב, אנשי הדעת צריכים הרבה סבלנות, והכלה, ורקות, וחמלה, וחוסר שיפוטיות. המטרה, לפעמים, כאילו כבני אדם, כבן אדם שהייתי בית שני הצדדים, מה שנקרא, גיליתי את העומק של זה ואל זה. אני לא שופט עכשיו מה יותר טוב מהשני, אבל במקום הדתי, יש, אם אתה מתחייב לדרך מסוימת, יש לך גם התחייבות מאוד רחבה להיות בסבלנות, ברכות, וממש, ממש ניסיון לחדור לכל בן אדם. עכשיו, מה שאני שומע ממיכאל, הרבה פעמים, אומר שאני מדבר עם חילוני שאומר לי ביהדות, אל תגנוב, למשל. הרבה פעמים השיחות מתנהלות מהשכל, לצערי הרב. והאמונה היא באה מהלב. האמונה מכילה הרבה יותר את השכל. השכל לא יכול להכיל את מה שיש בלב. מה זאת אומרת? כאילו, אם אני אספר עכשיו לחברים שלי, אני אומר לתשימו, משה עליו השלום, בים סוף, במקל, פתח את המים. ההיגיון שלי, השכל, שימו, מה אתה מדבר? מה זה השטיות הזאת שמדבר אליי, הבחור הזה? מי הוא רוצה? מה הוא רוצה ממני? שהיו ניסים ונפלאות לנביאים וצדיקים. בן אדם שחלטה, נגיד, אתה מדבר שטיות, סלח לי, תן גז, תן לי, תתרחק ממני. בן אדם עם אמונה בלב, הוא יכול להכיל את הסיפורים האלה. זאת אומרת, אתה צריך להפריד, לדעת עם מי אתה מדבר ואיך אתה בא אליו, מאיזה מקום. אבל מה שבטוח, מה שמאוד בטוח, שלכולנו יש לב. שוב, אני חוזר ללב. ואנחנו צריכים לדעת שכולנו מחפשים אהבה, כבני אדם, הרי כל התנועה הזאת שקורית בארץ, כל המעגל הזה, הפחד הזה, מה יש מתחת לרצון של לאהוב? יש פחד למטה לאבד את האדמה, יש פחד לאבד את המקום, הכל בנוי על פחד, וכולם מחפשים אהבה. זאת אומרת, ביחד הם לא יכולים לבוא ביחד. זאת אומרת, כאילו, או שכל או לב, ובדיוק במיקרוקוסמוס שלנו, שכל ולב, ואי אפשר, אהבה לא יכולה להתנהל מתוך הפחד, אין דבר כזה. ופחד לא יכול להתנהל על אהבה. אין דבר כזה, הם לא יכולים לבוא או כאן או כאן. לצערי הרב, אנחנו נמצאים בפחד היום, שני הצדדים, הרובד שלנו, וזה העבודה של הפוליטיקאים, להחדיר בנו המון פחדים, המון הפרדות. והעבודה שלנו לבוא לאנשים בצורה קצת יותר חכמה, אם זה חילונים, אם זה מאמינים, אם זה יהודים, אם זה מוסלמים. המטרה שלנו בעיניי ליצור יכולת הכלה שנוכל להקשיב אחד לשני, והמחלוקת שבינינו
היא רק מוסיפה. זה מה שאנחנו צריכים לעבוד כאנשי דת שמבינים את כל התמונה. זה לפי דעתי בכל מקרה. תודה רבה. אני מאוד מזכיר את התפיסה היהודית של חסד ואמת, ושצריך לפעול גם במקום החסד וגם האמת. אולי אני כן אגיד משהו, כי באמת אני רוצה להתנצל בשם כל מי שככה היה עד למה שקרה כאן, אז אני רוצה להגיד שאני מתנצלת ומצטערת שהיינו צריכים לעבור את החוויה הקשה והמכוערת הזאת, ושאני מניחה שאחר כך אנחנו גם נתייעץ עם גורמים מקצועיים ונבין איך מתמודדים עם הטרדות מסוג האלו. לצערי לפעמים גם במאבקים צודקים אז אנשים עושים דברים מאוד מכוערים, ואנחנו נמשיך במה שאנחנו עושים, שזה להיפגש ולדבר ולהראות זוויות אחרות למול הרבה אלימות שקיימת שם בחוץ, אז אולי זו הייתה רק איזה עדות לעוד סוג של אלימות שקיימת. אז אני מאוד מתנצלת בפני מי שככה היה כאן במרחב הנעים הזה והיה צריך לחוות את זה. דוב שאל שאלה מעניינת מאוד, ואני אשמח אם עוד ירצו לשאול שאלות, נראה לי נעשה את זה בצ'אט, על ההתייחסות לענייני הרוב והמיעוט, גם למול היהדות והאסלאם, זה אולי תרצו להתייחס לזה. שאלות של רוב ומיעוט. אני לא, יש לשאלה הזאת הרבה ככה הסתעפויות, אז אולי רק מחשבה אחת, שאני חושב שאחד מהדברים הם שמאפיינים את התפיסה הדתית היהודית, כפי שאני תופס אותה, זה שהיא לא מעוניינת, היא לא מעוניינת להיות הדת של כולם. היא, או לפחות לא באופן אקטיבי, ולכן באופן, זה קצת אירוני בהקשר הישראלי כמובן, אבל לכן לא חשוב לה להיות רוב. לא חשוב לה שיהיו, תמיד הפרקטיקה הישראלית הזאת של לספור יהודים בעולם, כאילו לראות כמה אנחנו, תמיד נראה לי מאוד מוזר, כי זה, מה זה משנה, אנחנו צריכים 10, מה שנקרא, אנחנו צריכים 10 להתפלל, אבל הרעיון הזה שאנחנו כל הזמן סופרים וחושבים על רוב ומפחדים להיות מיעוט, ודאי שאני יודע מאיפה הוא בא, אבל זה נראה לי בא הרבה יותר מתוך השיח הלאומי מאשר מהשיח הדתי, לפחות במקורו. אני חושב שהם תמיד כאילו אומרים אוניברסליסטי, פרטיקולרי, מול פרטיקולרי, יש לי חבר שתמיד אומר שפרטיקולרי הוא לא ההפך מאוניברסלי, מה שההפך מאוניברסלי זה הלוקלי. היהדות היא דת לוקלית, היא מתעניינת ביחסי, בקשרים שלה אל מול מי שלידה. היא לא שואלת שאלות לרוב על כל האנושות, היא שואלת איך אני מתנהג עם הבן אדם לידי. ובהקשר הזה אני חושב שלא חשוב לה להיות, שוב, לפחות באיך שאני מבין אותה, לא חשוב לה להיות יותר ממישהו אחר. חשוב לה להיות. ואחד מהדברים העצובים מאוד מבחינתי זה השיח הדמוגרפי הישראלי. כל בן אדם שמדבר דמוגרפיה, הוא רואה אם זה דמוגרפיה שבין יהודים לפלסטינים, אם זה דמוגרפיה שבין, לא יודע, חילונים לחרדים, כל בן אדם שמפחד מדמוגרפיה, הוא בעצם מפחד מבני אדם. אין לי פחד מול, לי אישית אין לי פחד, אני רוצה להיות מסוגל לממש את חיי ואת זהותי, פחות חשוב לי שיהיו המון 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 כמוני, חשוב לי להיות מסוגל להיות הדבר הזה שנקרא יהודי מאמין במאה ה-21. אני שואל האם ייתכן שהאנשים היהודים הליברליים ההומניסטים כמו השמאל האמוני, אולי התפקיד או אחד המרכזיים הוא ללמד את בני ישראל את היחס לגר, לחלש, כולל גם למיעוט שבתוכנו. נדמה לי שזה פרקים שאיכשהו לא נלמדים ביהדות הרגילה. הממסדית בטוח. לא, אין ספק, תודה.
אין ספק שהם נלמדים פחות מדי, הן פחות מדי על ידי דתיים, והן פחות מדי על חילונים יהודים. כלומר, כל היהודים, רוב היהודים בחברה הישראלית כיום, הם לא מכירים מספיק מקורות שנשכחו, ואולי אפילו הושכחו. לגבי אחד מהדברים הנורא מתסכלים אותי, שכל פעם שאנחנו אומרים משהו על אמפתיה, אז מישהו ישר אומר לנו, טוב, זה מוסר נוצרי. כאילו שהמוסר היהודי הוא מוסר קשוח, והמוסר הנוצרי הוא מוסר רך. יש כל כך הרבה במיינסטרים הקנוני של המסורת היהודית הרבנית, חמלה אינסופית ואהבה אינסופית. וזה משהו שאנחנו מפחדים לגעת בו. הזכרתי חלק מהספרים מקודם, אבל גם ספרות שנוצרה, גם אתם יודעים, בפלסטינה, ישראל, לאורך האלפיים שנים האחרונות, במיוחד בצפת וגם בטבריה, אפילו בחברון, של יהודים שכתבו על אהבה לכל אדם, ושאהבה לכל אדם היא בעצם אהבה לאל. וזה טקסטים שוודאי שאנחנו צריכים ללמד, אבל הייתי אומר אולי בענווה קצת, גם ללמוד. גם אנחנו לא מכירים את הטקסטים האלה היום מספיק. וגם אם יורשה לי להוסיף משהו קטן, אז אני חושבת שאם מסתכלים ככה על הפרספקטיבה, אני יכולה להגיד שאני למדתי במערכת החינוך הדתית וגדלתי בבית דתי, ואני מרגישה שהבית שלי, שהוא לא היה בכלל מה שאפשר להגדיר בקטגוריות של שמאל, היה בית שלימד אותי הרבה על אהבת הגר ואהבת אני ואהבת האחר וחמלה והסתכלות, ואולי במושגים פוליטיים לא היינו, אי אפשר להכניס את זה לקטגוריית שמאל, אבל אני חושבת שגם המנהיגות שלנו משתמשת הרבה מאוד פעמים במצוקות שלנו, בעיקר במצוקות של קבוצות שהן מוחלשות, שהן לא רואות את עצמן כחלק מהמשחק, הן בקבוצות בחברה הערבית, מוחלשות בחברה הפלסטינית, והן בחברה היהודית, ובמצוקות שלהן כמקום להצסה, לליבוי, לשיסוע, שבפרטים יש הרבה אנשים שהם אנשים שוחרי שלום וטוב, אז אני לא אהיה באיזה תפיסה רומנטית ואידילית, אבל אני חושבת שזה עוד איזה דרך מורכבת שאני מנסה לראות דרכה את המציאות. בואו נראה עוד מי כתבה. יהודה, תודה על מה שאתה כותב, על הצורך באמת במפגשים, בדיאלוג, ועל זה שכל עוד יש דיכוי מאוד קשה להתקדם לשינוי. יש אולי עוד איזה ככה מישהו שרוצה לשאול שאלה את צ'כיה ואת מיכאל, לפני שככה נשאל שאלה אחרונה ונסכם. אוקיי, אז אני אבקש מכם, אז קודם כל ממש תודה, אולי אני אבקש איזושהי צדה לדרך, אני אבקש מכם ככה לצייד אותנו באיזושהי מחשבה או לימוד או מדרש, דרשה מהאמונה שלכם שאתם רוצים ככה שנלך איתם בימים המורכבים האלה שבאים עלינו. אני יכול להגיד משפט קטן אם זה אפשר. רומי אמר אחד ואוסמה אחר כך נשמע את השאלה שלך, סליחה. אם מישהו רוצה לשאול, אני אשמח לפני שאני אדבר, זה גם טוב. אם מישהו רוצה לשאול. יאללה, סליחה. אני יכול לדבר? אז קודם כל ערב טוב ותודה רבה לכם על הערב הנפלא הזו. אני רוצה לשאול מיכאל וגם שייח, כמה אתם חושבים שדת לוקח חלק בסכסוך שלנו פה ובסכסוך העולמי בכלל? ולמה? לא מהיום ולא ממאה שנה ולא מ-200 שנה. אני שואל דת בכלל, כמה מלחמות, מה טוב חוץ מהדברים שבינינו, בין המשפחות, יושבים לסדר ביחד, יושבים לרמדאן ביחד, חוץ מזה, לעמים אחרים, מה הדת עשה לנו טוב בכל ההיסטוריה? תודה רבה. ואיזה דת היה צדיק, יעני, איזה דת היה צדיק,
ויתנהג לכל האנשים שהם לא מאותו דת הכי טוב, ונתן להם אותו דבר, מוסלמים נתנו לכולם אותו דבר, או יהודים נתנו, איפה יש צדק? איזה, בכל ההיסטוריה מתי היה ממשלה דתית או שלטון דתי, והיה בו צדק לכולם? תודה. לי יש כמה מחשבות, אבל יאב, אני לא יודע אם אתה רוצה להתחיל. אני אומר כמה דברים. ראשית, אני כאילו נתפס בבעיה, כי אני לא דתי כי יש לי אינטרס לשלטון טוב. אני דתי כי ככה לימדו אותי. אז אני כבר נכנס לשאלה שלך בעמדת חולשה. כי אין לי ברירה אלא להיות דתי, כי בזה אני מאמין. זה ירושה, אחי, זה לא דת. סליחה. יכול להיות, אבל כן אומר שבחזרה אליך, אולי אפילו להיות יותר פסימי ממך, איזה שלטון אי פעם היה טוב לכל אזרחיו ותושביו? איזה בעל כוח אי פעם ראה את כל האנשים תחתיו כאנשים ששווים אליו? יש, אני מאמין בתוך תפיסתי הדתית, שהיא לא תפיסה אופטימית לגבי העולם שבו אנחנו חיים. העולם שבו אנחנו חיים, שוב, זה בחינוך שאני מכיר, הוא עולם שבור וקשה, שבו יש אנשים שיש להם, ואנשים שיש להם מונעים מאנשים שאין להם. וזה ישתמש בתירוץ דתי, וזה ישתמש בתירוץ חילוני, וזה ישתמש בתירוץ קפיטליסטי, וזה ישתמש בתירוץ קומוניסטי. אבל בסופו של דבר, וזה ישתמש בתירוץ גברי, וזה ישתמש בתירוץ לבן, וכל אחד יסביר למה מה שיש לו מגיע לו, ולמה מי שאין לו הוא צריך לחכות. ואפשר להדביק על זה כל מיני דברים. ואני חושב שהתפקיד שלנו כבני אדם הם טובים, זה להילחם בדבר הזה תוך כדי שאנחנו מבינים שזה האפיון של העולם שבו אנחנו חיים. אז בתוך התרבות שלי, בתוך הדת שלי, יש איזשהו עתיד אוטופי, שבו הקדוש ברוך הוא מתגלה ואין יותר כוח בעולם. לא שלי יש כוח ולשני אין כוח, אבל זה ודאי משהו שאי אפשר לדמיין איך דבר כזה בכלל מתנהל, לא בגלל שהדת היא בעייתית, אלא בגלל שבני אדם הם בעייתים. אז זה אולי ראייה מאוד פסימית על העולם, אבל היא לא פסימית במובן הזה שהיא מאפשרת לנו עדיין מקום. התפקיד שלנו כשוחרי שלום, ושוב, אתה יכול להיות אתאיסט גמור, ואתה יכול להיות אדם מאמין מכל סוג, אבל אני חושב שהתפקיד שלנו כשוחרי שוויון הוא גם קצת להחליש את הרע, וקצת לעזור לטוב, וקצת לעזור לייצר דמיון של עתיד טוב יותר. תוך כדי שאנחנו יודעים שתמיד, זה לא שהכיבוש ייגמר והמשיח יבוא. והכיבוש ייגמר ויהיה, אינשאללה, הכיבוש ייגמר, ויהיה בעיות אחרות. ותמיד יש תפקיד ומקום. אז אני לא יודע אם הדת באופייה היא בעייתית. הדת שלי אני לא חושב שהיא באופייה בעייתית. אבל יכול להיות שגם אני עיוור לדברים, ואני אתפכח בעתיד. אבל כרגע מה שאני חושב, זה שאני חושב שבני אדם עם כוח הם בעייתים. וכל אחד מדביק על זה את התירוץ שלו. זה לפחות דעתי בעניין. בחייב. אהלן, אוסמה, קוראים לך אוסמה, אסמו אוסמה? הבחור ששאל, איך קוראים לו? סך, אוסמה. אוסאמה, בן לאדן. בן לאדן, יפה. אז קודם כל, אני מודה לך על השאלה הזאת, מצד אחד, מצד שני, אני עצוב, שאתה שואל בכלל שאלה כזאת, כי זה שמגיעים למצב כזה שבכלל הדתות מבחינת רוב האנשים, המקור של האלימות והמקור של הפירוד, אז זה מבחינתי, זה עצוב מאוד שאתה רואה את זה. אז אני משתתף בצערך, אחי, ומרגיש אותך קודם כל. ואינשאללה, באמת תוכל לזהות וללמוד ולגלות את היופי בדתות, ולגלות את השימוש של הבני אדם בדת לטובתם. זה האגו מה שנקרא.
זה הנפס, אנחנו קוראים לזה. הדת עצמה היא מאוד מאוד מאחדת, מזמינה את כולנו כאילו להיות במקום טוב יותר, ולצערי, רוב אנשי הדת, ככה התחלנו את השיחה ואנחנו נסיים אותה, הרבה אנשים משתמשים בדת, אנשי דת משתמשים בדת לכוח שלהם האישי ולפוליטיקה שמתאימה להם. והדת היא מפרידה, היא מפרידה טוטלי. הדת לא קשורה לאדמה, לא קשורה למנהיגים, לא קשורה למקומות, לא קשורה לזמנים, לא קשורה לכלום. הדת היא בעד עצמה גוף שמזמין אותך ללמוד ממנו, לגדול בו. ואני מצטער שרוב האנשים היום הם משתמשים בדת ככלי טוב לעלות עליו, או לכסח אחרים, או לפריד, או אינסוף דרכים. אז, אבל מה שכן אני אומר לך, אוסמה, אנחנו חייבים להתאחד כבני אדם, לא קשור אם אתה דתי, חילוני, כבני אדם, ללכת עם הצדק, כי הצדק שבתוכך הוא יותר חשוב. הלב שלך שבפנים שקורא לאחדות, והוא שומע את זה, הוא רוצה שתחיה בשלום, הוא רוצה שגם אחרים יחיו בשלום, אני מרגיש את זה. וזה באמת הדת. רומי אמר משפט מאוד מעניין, הוא איש דתי, מוסלמי, לפני 800 שנה, הוא אחד הסופים הגדולים, אמר, בכל דת יש הרבה אהבה, אבל אהבה אין לה דת. אוקיי? אז מה שאני אומר לך, אני ואתה יכולים להיות שותפים במאבק, אני לא אוהב להגיד את המילה מאבק, בלפרק את הבורות, בלפרק את האלימות, את הכיבוש ביחד. לא משנה אם אני בעמדה דתית, אתה בעמדה לא דתית, לא משנה, אנחנו כבני אדם, משהו בתוכנו, בלב שלנו, יש קריאה לבוא לצדק האמיתי, שזה בעצם אללה, זה מה שמזמין אותנו. לא משנה אם אתה דתי או לא, בכל מקרה, אז מאוד חשוב שבכל מקור, בכל מקום, יש מלא אור ומלא אהבה ומלא, אנחנו לפעמים מפספסים את זה, וחייבים ללמוד את זה. והעבודה שלנו האמיתית, כבני אדם פה להתאחד. לא משנה, אתה יהודי, הנה אני ומיכאל יכולים לדבר, אנחנו מסכימים על משהו. אני ואתה מסכימים על משהו שהכיבוש או האלימות, גם מי שכובש גם הוא מסכן. הוא מסכן בגדול. סליחה שאני אומר את זה. הכובש הוא באמת, באנדרדוג אני קורא לזה ככה, הוא המקום הכי נמוך שיש. אמא שלי תמיד אמרה לי, תהיה מזלום ואל תהיה זלם. תהיה כאילו מי שנעשה לו עוול, אבל אל תעשה עוול לאחרים. עדיף שתהיה במקום נמוך, ולא במקום שעושה את העוול. אז מבחינתי, זה הזמן שלנו, לבוא ביחד. דרך אגב, היו מלא זמנים שהדת עשתה טוב לאנשים, אני לא אענה לך על זה, אבל המון, תחזור להיסטורית, האסלאם היה לו תקופות מאוד גדולות, שאפילו החיות חיו בשלום, החיות היו שבעות, לא היה עניים ולא היה. אז בעצם לפני מאות שנים, אנשים הרבה יותר חכמים איתנו היו. בכל מקרה, זה לא אני אענה לך, אבל כן, בוא נתאחד קדימה. נלמד מהעבר ונתקדם, מה שנקרא. שיהודים... איך אני אתקדם, ואתה רואה באישה שלא שמה מנדיל עכשיו ועומדת שם, שונה ממני ולא עומדת בהוראות של אלוהים, גם אתה, גם מיכאל, אני אין לי בעיה עם דת. שנייה, אין לי בעיה עם דת, אין לי בעיה עם אלוהים, אני הבן אדם, יש לי חיבור הכי חזק עם אלוהים, אבל לא בדרך שאמרו לי, אימן מה וקרה פי אל-קלב וסדקה אל-עמל ואל-ג'וארח. אז זה מתחיל ממני. אם אני לא מתחיל לראות את אלוהים בתוכי, בתוך הגוף שלי, בתוך הלב שלי, אם אני לא מרגיש אותו בפנים וזה משפיע על אחרים מסביבי, אל תגיד לי שאני דתי. אם השכן שלי כשהוא יהודי עכשיו מפחד ממני, לא משנה אם אני מוסלמי, אם אני דתי, אם אני לא יודע מה, אני מאמין בדת של אהבה. כל עוד שאנחנו עושים אהבה בינינו, בונים סוג של אהבה ושמחה ולסמוך אחד על שני, אז זה דת בשבילי, והחיבור עם אלוהים זה משהו אחר. הבעיה שלי עם אלה שמייצגים אלוהים באדמה, כל מי שחושב שהוא מספר ראשון, והוא הצדיק והוא הצודק וכל האחרים, יא איוה המוסלמון, יא איוה המוסלמון. תודה רבה, ממש עושה. תודה. אנחנו ממש נהיה לקראת סיום, אז אולי נעמי רטרת, לא, אני רוצה להגיד תודה לה ומיכאל, ממש היה... אנחנו נגיד להם גם עוד רגע תודה בסוף, אבל ממש נהיה, אולי גם אם נעמי את רוצה להגיד עוד איזה מילה, ואנחנו ככה נסגור את זה. כמו שאתם רואים, אני באה מהמקורות הבודהיסטיים, ואני חושבת שבבודהיזם מדברים באותה מידה על קודם כל לעשות, לתקן את התודעה הפנימית שלנו, שהתודעה שלנו לא תהיה
מופרעת, וברגע שאנחנו בתודעה שהיא בהירה, אנחנו באמת יכולים להיות בהשתוות לכולם, זאת אומרת לראות את כולם כשווים בעינינו, לא לעשות הפרדות, לא לעשות את באמת את כל הפיצולים האלה שאנחנו רואים בעולם, אלא באמת להבין שכולנו רוצים אותו דבר, כולנו רוצים שיהיה לנו טוב, כולנו רוצים לא לסבול. יש מחנה משותף של לכל האנושות בעצם. טוב, אני לא אכנס לכל הפרטי התוכן הבודהיסטים, אבל בגדול זאת השאיפה, להבין שכולנו רוצים את אותו דבר בעצם. אני מסכים איתך, ואני חושב שבדיוק זה מה שהתחלתי את המשפט בהתחלה, אמרת, אנחנו משלימים אחד את השני. באוסמה, אני לא בעד אישה שלא שמה מטפחת, אני מתנצל, אני מאוד אוהב נשים, ואני אוהד, אני בעד הלב, אחי. אני לא פורס, אין לי מושג מה יש לכל אדם, והאסלאם הוא להיות שלם עם החבר, עם השכן, ועם האהבה. זה בדיוק הקריאה. אם יש הרבה היום אנשי דת שלוקחים אותנו למקום, תמיד אני נלחם בזה, אומר, לוקחים אותנו למקום של הפרדות ואלימות, אני לא מסכים איתם, ובזה התחלתי את זה, את המשפט שלי. אני בעד, מוסלם מנסלים על ג'ארהו מנהו, לסענהו, يعني המוסלם זה מי ש... אז העבודה שלנו, אני ואתה גם, אוסמה, לא ללחם בזה, אלא להפיץ קצת יותר אור, ללמד, ללכת בדרך טובה, ולעזור, גם כיהודי, גם כמוסלמי, גם כנוצרי, חילוני, בודהיסטי, אנחנו, יש לנו משהו משותף בעצם, וזו העבודה שלנו. אני מאמין שכולנו רואים את האמת, כל אחד מהצד שלו. אם היינו רואים אותה ממקום אחד, אנחנו לא באמת. האמת הרבה יותר רחבה מה שאנחנו רואים את זה. תודה רבה. אז אני שוב אגיד תודה רגע לפני שככה גם נספר על המפגשים הבאים למיכאל ולשחייב. אני חושבת שככה פתחנו נושא שנורא קשה לסגור אותו בשעה וחצי. אבל אני חושבת שכמו כל קונפליקט בחיים שלנו, אז גם הקונפליקט שלנו, אנשים מודרניים ואנשים דתיים, או הדרך שבה אנחנו רואים מאבקים חברתיים, שלום, סכסוך, בעיניים דתיות, הוא מורכב. אני יכולה להגיד את זה גם בתור אישה שהיא גם אישה פמיניסטית, גם זה מורכב, ויש סתירה, וסתירות הופכות את העולם למעניין יותר. אני לא בטוחה בהכרח שככה הדת היא מי שמביאה את השלום בעולם, אבל בהכרח היא לא היחידה שמביאה את המלחמה, או האנשים הדתיים. אז ככה זה עוד פרספקטיבה מעניינת. תודה ממש, מיכאל ויאבא, הייתם מעוררי השראה. עדי, אולי תספרי ככה גם על המפגשים הבאים. אני אגיד גם תודה רבה לברית ולשלושתכם על הנכונות להביא את התוכן המעניין הזה ומדם לבכם ועשייתכם. ותודה לכל המאזינים והמאזינות. מחר יתקיים המפגש השלישי בסדרה, שהוא מביא זווית אחרת של אומנות וכיבוש, צעירי לך שלום, בהנחיית גיל מרקוביץ' ובהשתתפות דוקטור חן אלון וחנן אבו חוסן, מחר בשעה 8. מקווים לראות את כולכם כמובן בטקס עצמו. בין הטקס הזיכרון המשותף לבין טקס הנכבה יהיה לנו עוד שני מפגשים, ישלחו גם קישורים ופירוט עליהם. אנחנו ממש רואים את האפשרות הזאת להעמיק פה בינינו לפני ואחרי הטקסים, ולצלול למה שכולנו, אני חושבת, מחויבים לו. תודה רבה, ערב טוב. תודה רבה. תודה לכולם. סלאם עליכום ורחמת אללה וברכת. תודה רבה, יא נהדר. מחכים. תודה. תודה. תודה רבה.